טוב, אז נעשה קפיצה גדולה לילדים, לנכדים ולנינים, ונעבור לאוכלוסייה הצעירה מאוד מאוד שבה אנחנו גם מטפלים במסגרת אורתופדיה. אז אני אודי לבל, מנהל היחידה לאורתופדיה ילדים במחלקה, ואנחנו נעלה את השאלה ההפוכה. האם ניתוח הוא פתרון לכל דבר אצל ילדים? ילדים נולדים בשערי צדק בכמויות גדולות מאוד. אתם ודאי יודעים שנולדים פה מעל 20,000 תינוקות בשנה, ועיוותים בכפות הרגליים הם דבר לא נדיר. בחלקם אין לנו ברירה והטיפול יהיה ניתוחי, כי העיוות הוא מאוד קשה, אבל לא כל דבר דורש ניתוח. תסתכלו על הילוד הזה שההורים מודאגים נורא מהעיוות של כף הרגל, ושואלים את עצמם האם הדבר הזה ידרוש ניתוח. ילד בן חצי יום, האם רק ניתוח הוא פתרון? אנחנו יכולים לראות עיוותים בגובה הקרסול, השוק, כף הרגל, הבעונות. לא כל דבר דורש ניתוח. אמנם, ישנם עיוותים מאוד מאוד קשים, שלצערי אני צריך להודיע להורים שהתינוקת או התינוק שלהם יזדקקו במהלך החיים לניתוח כלשהו, שיאלץ אותנו לתקן את העיוות ולאפשר הגעה לגיל הליכה עם רגליים ישרות. אבל זה לא תמיד הפתרון, ואנחנו מבינים יותר ויותר שבמקרים רבים אפשר לתקן את העיוות תוך התבססות על הגדילה של התינוק או התינוקת. ככה זה נראה כשמנתחים. ידיים ענקיות מול כף רגל קטנטנה או שוק קטנטן, מזיזים גידים, מתקנים זווית של עצמות, מעריכים מעטפות של מפרקים. שימו לב לממדים של ידי המנתח לעומת כף הרגל הקטנה שאנחנו מנסים לתקן. שימו לב איפה פה התינוקת, מתחת לארבעה מנתחים, שבקושי משאירים לה מקום בתוך השולחן הזה. אנחנו כמובן כיום משתדלים להימנע כמה שניתן מלחשוף את התינוקות לניתוחים. אז בואו נתחיל עם דוגמה. ילד בן ארבע היום, ביום לידתו נקראתי לחדר הלידה, אמא לא הסכימה להסתכל על התינוק. אמרה, אני לא יכולה להסתכל עליו, הוא נראה נורא. ראו את התמונה למעלה, עם כף הרגל המעוותת. אולי היום לא נראה לנו כל כך מפחיד, אבל תארו לכם את אמא, שזה הילד שהיא צריכה לשים על בטנה, ולחשוב שרגלו נוראה. הרגעתי אותה שהדבר הזה יהיה מטופל ללא ניתוח, שזה צפוי להשתפר עם הצמיחה, ותראו כבר בגיל 3 חודשים שבהם כמעט שלא עשינו שום דבר, איך שהרגל הזאת כבר מתחילה להתיישר, מבלי שכמובן חשפנו אותה לשום ניתוח. ותראו את הילד לקראת גיל ההליכה, פה הוא היה בסביבות 9 חודשים, וראו אותו בגיל 3 שנים עם רגל ישרה לגמרי, ללא צלקות, ללא ניתוחים, עם חרדה שהלכה וירדה במהלך שנת החיים הראשונה, וכמובן שלאחר מכן ההורים הבינו שיש להם ילד בריא לחלוטין, ואם יש לו עיוות קטן ברגל, העיוות הזה ילך וישתפר עם הצמיחה. הכל מבוסס על הבנה של תהליכי הצמיחה של התינוק. אבל המהפכה הגדולה באמת קרתה בתחום שנקרא קלאב פוט, או רגל סוסנית. בתחום הקלאב פוט בעבר, חשבנו שאותו העיוות שאתם רואים פה כשהתינוקת שוכבת על הבטן שלה, כאשר הרגל מסובבת פנימה ונוטה, אפשר לטפל בו רק בניתוח. היינו מחכים שהילד יגיע לאזור גיל חצי שנה עד שנה, ואז פותחים את כף הרגל, מעריכים את כל הגידים, מניחים את כל העצמות כמו דומינו במקום, ומקווים שמעכשיו הכל יהיה בסדר. אבל עם השנים הבנו שככל הנראה הצמיחה היא הפתרון. תנו לילד לצמוח, תובילו את הרגל הזו למקום, והיא כבר תצמח היטב. ובסך הכל, את אותו העיוות שהתגלה לפנינו כאשר התינוק יצא מן הרחם, נוכל לכוון לכיוון תקין. אז אתם רואים כאן את העיוותים, כשהתינוקת על הבטן, או התינוק כמובן, וכשהתינוק על הגב, הטיה קשה, הרגל מאוד מאוד עקומה, אבל זה לא כל כך נורא. הנה תינוקת ששוכבת על הבטן, לעתים אנחנו רואים את זה בשני הצדדים, אתם רואים פה שתי כפות הרגליים מעורבות, שוב ברגל אחת, כולם ילודים, ילדים בני יומם, אתם רואים את הסימן עם השם על הרגל,
ואנחנו מיד נדרשים לחדר הלידה לחשוב מה לעשות. אז כמו שאמרתי, פעם היינו מסברים להורים, זה הפתרון, ניתוח. נפתח את הרגל, נשים את כל העצמות במקום, נחכה קצת, הרגל תהיה ישרה. מה שמתברר זה שזה מעורר הרבה בעיות. צלקות, הפרעה בצמיחה של העצמות, פגיעה בכלי הדם והעצבים של הרגל הקטנטנה הזאת, והישנות של העיוות ככל שהילד גדל, מכיוון שהכל מצולק, העצמות לא צומחות לכיוון הנכון, ואנחנו במקרים רבים לא יכולנו לפתור את הבעיה. ראו כאן את הילד שעבר ניתוחים, תסתכלו, הולך על כפות רגליים קשות, הולך על כפות רגליים נוקשות, אני אומר לו, תתקדם, נוקשות, מעוותות, לא צומחות היטב, הילד למעשה משתמש ברגליים שלו כמו במעין קביים. היתרונות בטיפול לא ניתוחי, הוא שלמעשה אנחנו יכולים להניח כבשים ולכוון את הצמיחה של הרגל לכיוון הנכון. אנחנו לא מעוותים את כף הרגל, לא פוגעים בצמיחת העצמות, לא יוצרים צלקות, הכל נעשה באופן הדרגתי ומאפשרים לילד לעבור תהליך טבעי של צמיחה לכיוון הנכון. עוד רגע. אז בואו נראה. הילד נולד עם עיוות של כף הרגל. ומה אנחנו עושים? בכל שבוע אנחנו מניחים גבס, כמו שאתם רואים, מקצות הבעונות ועד למפסר, אשר מכוון לאט לאט את הצמיחה של העצמות לכיוון הנכון. זה גורם להערכה של הגידים, של מעטפות המפרקים ושל הלחץ על העצמות, כך שהרגל תגדל לכיוון הנכון עוד ועוד גבסים, בכל שבוע גבס, בסביבות השישה-שבעה גבסים, כף הרגל כבר מתיישרת, והנה אתם רואים את התינוקת, מוכנה לגיל הליכה אחרי שהגיעה לאזור גיל 9, 10, 11 חודש, כאשר הרגל שלה ישרה לחלוטין, והנה מספר דוגמאות. התחלה, רואים את התינוקת הקטנה, שתי רגליים מעורבות, מעוותות מאוד, הנה אני מניח גבס, כמובן שהתהליך הזה קורה מספר פעמים, וראו אותה בגיל ההליכה. כפות רגליים ישרות, מאפשרות הליכה, אין צלקות, אין ניתוחים, אין חרדות, אין פגיעה בעצבים, גידים, מעטפות ועצמות. שימו לב לעוד מספר דוגמאות בהתחלת התהליך, הנה, בחדר הלידה, כבשים וגיל העמידה. דוגמה נוספת, חד צדדית, רק צד ימין, אתם רואים חדר לידה, רואים עדיין את הידון עם השם, ואפשר אפילו עם הרגל הזאת לנגן בפסנתר.